הגעתי הביתה, אני רואה אותה יושבת מול החלון, ובוהה כזה. ואני אומר לי, מה קרה? משהו? הכל בסדר? את מרגישה לא טוב? אז היא אומרת לי, תראה, מה אני אגיד לך? אני עכשיו מרגישה כמו 5:45, עוד מעט חושך. כמו 5:45, כמו 5:45, כמו 5:45. ערב טוב מצדה. שנים כולם בורחים, שנים כולם חוזרים, עוטפים אחרי השמש, שבויים בתוך מעגלים, כולם מסובכים, אז מה את עוד חולמת? שנים הם מסתירים, שנים כולם יודעים, אבן מתהפכת בלילות ובימים, כולם כבר מדברים, למה את עוד נשארת? עדיף לרוץ לאש, לדרוש לא לבקש, ממה את מפחדת? אין מה לחשוב שהוא אומר, אין זמן יפה יותר, אביא את היום. וזה גובר, וזה בסוף גומר, על מה את מדברת? עדיף לרוץ לאש, לדרוש לא לבקש, ממה את מפחדת? אין מה לחשוב כשהוא אומר, אין זמן יפה יותר, אביא את היום. יוצא שאת תמיד שותקת, אבל בפנים זה בוער ונשרף הכל, כל המילים שנעלמו, תמצאי אותם בחלומות של אחרים. יוצא שאת תמיד שותקת, אבל בפנים זה בוער ונשרף הכל, כל המילים שנעלמו, תמצאי אותם בחלומות של אחרים. נשארים סגורים, נאחזים ברוח, כל אסון רודף אחר, זה בא זה מדבר, חוזרים לפצע פתוח, כן. עדיף לרוץ לאש, לדרוש לא לבקש, ממה את מפחדת? אין מה לחשוב כשהוא אומר, אין זמן יפה יותר, אביא את היום. יוצא שאת תמיד שותקת, אבל בפנים זה בוער ונשרף הכל, כל המילים שנעלמו, תמצאי אותם בחלומות של אחרים. יוצא שאת תמיד שותקת, אבל בפנים זה בוער ונשרף הכל, כל המילים שנעלמו, תמצאי אותם בחלומות של אחרים. כולם בורחים, שנים כולם חוזרים, עוטפים אחרי השמש, כן.